מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הושיענה. אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה. אנא אדוני הצליחנה, אנא אדוני הצליחנה. של אליהו הנביא מלאך הברית שיתגלה במהרה בימינו, אמן וברוך הבא בשם אדוני. גאולה בקרא סגולה ברשות מוריי ורבותיי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדישנו ומצוותיו הציוונו על המילה. מזל טוב אבי הבן ברך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כשם שנכנס לברית כן ייכנס לתורה, לחופה, למצוות ולמעשים טובים, וכן יהי רצון ונאמר אמן. בברכות מכובד הדוד היקר הרב רבי שמואל מנחם. כשם שנכנסתו לברית כך תכניסהו לתורה ולמצוות ולחופה ומעשים טובים סבלים על ענן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הולך ליגע פניהם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בוא לעצב ושמים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידש ידיד מבית וחוק בשלו שם וצאצאיו חתם ועוד ברית קודש עקב בשכה זו אל חי חלקנו צורנו סבל להציל ידידות זה לקודש שלנו משחת למעבריתו אשר שם בבשרנו. ברוך אתה אדוני כל את הברית. אמן. אלוהינו ואלוהי אבותינו קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל גלעד. ישמח ויוצא חלצה ותגר האיש אבי ודה ונאמר מה ידור עלייך ואיך יתבוסס על ידי מה יכבה אומר לך ודמי חיים אומר לך ודמי חיים נאמר זכה לעולם ואיתו דבר ציווה ללב דור שכסת אברהם שבותו ליצחק הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. גלעד בן שחר ותהילה זה הקטן גדול יהיה כשם המקדש להם ומתחייב תלדות הבן בבני בכורי. בנך זה בכור, שמא ילדת בן אחר לפניו או שמא הפלת? לא. לא. מה? זה בני בכורי? לא ידעתי ולא הפלתי לפניו. כן, שואלים מוטה.
אתה יכול לבקר אותי או לא? אתה בא לבקר אותי או לא? הבטחת, נכון? רגע, איך אתה הולך? דודי, זה הבן שלנו. כמה אתה רוצה כסף? שמע, יש לי פה 5 סלעים, 100 גרם כסף טהור. מה אתה אומר? זה הבן בכור הוא, והקדוש ברוך הוא ציווה לפדותו שנאמר, ובדויו מבין החודש תפדה בערכיך כסף 5 שקלים בשקל הקודש, 20 גרה הוא. כשהיית בימי אמך היית ברשות אביך שבשמיים, ברשות אביך ואמך. עכשיו אתה ברשותי שאני כהן, ואביך ואמך מבקשים איתותך שאתה בכור מקודש, שכן כתוב, וידבר אדוני אל משה לאמור, קדש לי כל בכור פטר, כל רחם, בבני ישראל באדם ובמה לי הוא. אני רוצה לפדותו, שכך כתוב בתורה, אך פדו תפדה בכור האדם, ופדויה מבין חודש תפדה בערכך כסף 5 שקלים בשקל הקודש, 20 גרה הוא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על פדיון הבן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. קיבלתי ממך 5 סלעים אלו בפדיון מכרז זה, והרי הוא פדוי בהן כדת משה וישראל. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, כשם שזכה הבן הזה לפדיון, כך נזכה לתורה ומצווה, מצוות לחופה ומעשים טובים בחיי אביו וחיי אמו, אמן כן יהי רצון. איפה היינו? יש לי טקסט. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. ושמו שמי עד בני ישראל, מעני אברכם. זהו, אנחנו, אם מי שרוצה, נגמר הטקסט, אנחנו מתפעלים פה ערבית פה ליד הבר.